שיעור מספר אחת. שלום, נעים מאוד. אוצר מילים. שלום. נעים מאוד. תודה. תודה רבה. בבקשה. סליחה. להתראות. חופשה. קפה. כן. לא. גם. מה? שמות תואר. מצוין. מצוינת. מתוק. מתוקה. פעלים. ללמוד. לעבוד. לעשות. לשתות. לרצות. ככה מדברים. איזה כיף. בכיף. מה העניינים? דקדוק. אני. אתה. את. הוא. היא. אני רוצה קפה. אתה רוצה קפה. הוא רוצה קפה. אני רוצה קפה. את רוצה קפה. היא רוצה קפה. אבני יסוד. אני ואתה. כן ולא. ללמוד ולעבוד. תודה וסליחה. פעלים. ללמוד. אני לומד. אני לומדת. אתה לומד. את לומדת. הוא לומד. היא לומדת. לעבוד. אני, אתה, הוא עובד. אני, את, היא עובדת. לעשות. אני עושה. אני עושה. אתה עושה. את עושה. הוא עושה. היא עושה. לשתות. אני, אתה, הוא שותה. אני, את, היא שותה. לרצות. אני, אתה, הוא רוצה. אני, את, היא רוצה.
שיחה. שלום, אני דני. נעים מאוד, אני דניאלה. אני מניו יורק, ואת? אני מירושלים. מה את עושה? אני לומדת באוניברסיטה. מה אתה עושה? אני לא לומד ולא עובד. אני בחופשה. איזה כיף. גם אני רוצה חופשה. אני רוצה לשתות. גם את? כן. תודה. את רוצה קפה? כן. בכיף. אני רוצה קפה מתוק. בבקשה. תודה רבה. קפה מצוין. נעים מאוד. אני דניאלה. אני מירושלים. אני לומדת באוניברסיטה. מה אתה עושה? איזה כיף! גם אני רוצה חופשה. כן? תודה. כן, בכיף. אני רוצה קפה מתוק. תודה רבה. קפה מצוין.